משטרה שלום, מדברת אמונה. הלו? הכל כמו בסרט נע, איך סיפרת לי על שנים של כחולים והכחשה רע, אבל הפעם זה היה הסיוט, הפעם זה היה מוגזם, אז התקשרת למשטרה. אתה חייל בן 18, ממש בגיל שלי בכיתה, איך שלחת אהבה לבחורה שאמרה בוקר שלום, שנשמע כמו תרגום מאפליקציה זולה, ועכשיו היא מאיימת לפרסם את התמונה אם לא תשלם לה, והנה אתה רוצה להתאבד ונגמרה החגיגה. קשה לך מחוץ לכלא, אז אתה רוצה לחזור בחזרה. סיפרת לי שאתה מחוץ לבית של אמא שלך, אמרת לי חצי בוחר חצי צוחק, שאתה הולך לסיים אותה כי אתה רוצה לחזור לתא שלך, לתא שהוא רק שלך. מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג. מה אני יודעת? דייק 1-0-0. מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג. מה אני יודעת? בשיחת ההתאבדות הראשונה שלי לחשת לי שלום והתהפכה לי הבטן. אמרת לי בקול חלש שחברה שלך זרקה אותך, ועכשיו חתכת את עצמך ואתה מדמם על הרצפה. טיפה, טיפה, טיפה על הרצפה. טיפה, טיפה, טיפה. קראו למשטרה. כשסיפרו בחדשות שאיש התאבד מרוב צער על הבן שלו, עוד לא סיפרו למשפחה וזה כבר בכותרות של מהדורה ראשונה. את התקשרת וצעקת ובכית ואמרת שזה בטוח אבא שלך, אז לקחתי את הפרטים שלך ואת צדקת, זה היה הוא, אבל לא יכולתי להגיד לך שום דבר כי אני רק מוקדן. מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג. מה אני יודעת? מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג. מה אני יודעת? דייק 1-0-0. ואיך באדישות סיפרת לי לפרטי פרטים איך הגרוש שלך תקף אותך מול הילדים, איך התקשרת וצרחת להזמין את האמבולנס כי אשתך תלתה את עצמה במטבח, ואיך אי אפשר להאמין לאף אחד כי אולי אתה זה שרצח אותה. עוד אישה לסטטיסטיקה. מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג. מה אני יודעת? מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג. מה אני יודעת? מה אני יודעת? אני בסך הכל, בסך הכל, בסך הכל. מה אני יודעת? אני בסך הכל מנהיג.